והנושא הבא, אריתמטיקה של מצביעים. מצביעים ומספרים שלמים זה לא אותו דבר. אתה יכול לקחת מספר, משתנה שהוא אינט, להוסיף לו אחד ויגדל באחד. אבל אם תיקח משתנה שהוא מצביע, לטיפוס דאבל, ותגיד לו ועוד אחד, הוא יקפוץ בזיכרון 8 תאים קדימה, בגלל הפלוס אחד שעשיתי, כי האינטרפרטציה של פלוס אחד על, אינט, על דאבל כוכבית, היא אינטרפרטציה לקפיצות בשל 8 בתים בזיכרון של המחשב. אז זה האריתמטיקה של מצביעים. האריתמטיקה של המצביעים היא לא כמו האריתמטיקה של מספרים רגילים, יש להם הקשר ואינטרפרטציה מסוימים. סימף מאפשר לנו לעשות מספר פעולות אריתמטיות על מצביעים. היכולת הזאת חשובה כשנעבוד למשל על עברי מערך, או על משהו שאנחנו רוצים להסתכל עליו כמערך. אז כל תוספת אחד, הורדה של אחד, מקפיצה את המצביע לפי הטיפוס שלו ביחידה אחת של אותו טיפוס. עבור דאבל, התוספת של אחד תקדם אותו 8 בתים, עבור צ'אר, הפחתה של 3, תזיז אותו 3 בתים אחורה. אפשר לעשות קידומים על ידי 1, פלוס מינוס 1, או פלוס פלוס, או מינוס מינוס, או פלוס שווה, או מינוס שווה, כל הדברים האלה לגיטימיים, כל עוד זה חיבור וחיסור. אתה יכול לעשות את זה בתנאי ששניהם מאותו טיפוס, למשל, אתה יכול לעשות חיסור בין שני משתנים שהם מאותו טיפוס. מאותו טיפוס כוכבית. אז אם אתה לוקח על שתי כתובות של שתי תאים בזיכרון שהמרחק שלהם 10, ההפרש ביניהם הוא לא 10 כפול 8 בתים אם זה דאבל, אלא 10. הוא אומר, מספר הקפיצות שיש של הטיפוס הזה הוא 10 קפיצות. התוצאה מומדת למספר שלם שמחזיק את מספר העצמים בזיכרון, לא כמה בתים. אז עצם זה כמה הטיפוס הזה תופס. מצד שני, אתה לא יכול בין שתי מצביעים לעשות פעולות חיבור, כן, היגיון, חיסור זה כאילו מרחק ביניהם, חיבור אין שום היגיון, בוודאי לא הכפלה וחילוק. אנחנו נשתמש באריתמטיקה של מצביעים, כי יש לנו מספר איברים ברצף בתוך הזיכרון, ולכן יש היגיון לקפוץ מאחד לשני ברצף הזה.